מה קורה גובלינים וטוב שחזרתם לערוץ שלנו גובלין גיק, והיום אנחנו בשבוע סדרות מולצות לגיקים פרק 4. ברוכים הבאים לפרק נוסף בשבוע סדרות מולצות לגיקים בגובלין גיק, שבוע שלם שבכל יום אנו נמליץ לכם על 6 סדרות מולצות לגיקים. אז אחרי שהמלצתי על סדרות בפרקים הקודמים, בואו נמשיך להמליץ על עוד סדרות גיקיות שכולנו אוהבים. ומי שעדיין לא ראה את הפרקים הקודמים, יש קישור בתיאור הסרטון למטה. אז ברוכים הבאים לפרק הרביעי של סדרות מולצות לגיקים. אז כמו שאתם כבר יודעים, אין חשיבות לסדר שבו אני משיג את הסדרות, אלא מה שיקבע זה הציון שניתן בכל סוף סדרה שאציג, ונגיד רק את הקציר עלילת הסדרה. ושוב, חשוב לי להדגיש שהסדרות שנבחרו והטיונים שיינתנו הן לפי דעתנו אישית בלבד. אז מתחילים. אבל לפני הכל, אנו רוצים להזכיר לכם שאנחנו עושים הגרלה בערוץ לרבוד 1,100 סאבים. והפעם, אנו מחלקים חשבון למחשב עם שתי משחקים של מלחמת הכוכבים. אז למה אתם מחכים? תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותעשו לייק. ולאחר מכן יש להיכנס להרשמה להגרלה שבתיאור הסרטון למטה. הזוכים יפרסמו כאן בערוץ, ואולי אחד מכם יהיה הזוכה המאושר. הסדרה אלק וצוות הריסוק. האלק וצוות הריסוק היא סדרת אנימציה שמתמקדת בעיקר באלק, שנלחם בנבלי אל, לצד אייבום, שי אלק, סקאר ורד אלק. קבוצת הגיבורים נאלצים הרבה פעמים להתמודד עם איומים שונים. הציון שלנו לסדרה אלק וצוות הריסוק הוא בסדר. הסדרה ג'סיקה ג'ונס. לאחר שתקופתה כגיבורת אל הסתיימה בטרגדיה, ג'סיקה ג'ונס משקמת את חייה ואת הקריירה שלה כבלשית פרטית בקשוחה בניו יורק. באחד הימים, זוג הורים מודאגים פנו לג'סיקה במטרה לסחור את שירותיה על מנת שתעזור להם לאתר את ביתם אופ שנעלמה באופן מסתורי. ג'סיקה קיבלה על עצמה את התיק, שנראה בהתחלה סטנדרטי לחלוטין, והחלה בחקירה. במהלך אותה החקירה, ג'סיקה גילתה שנערה אופ נפלה לידיו של הנבל קילגרייב. אותו קילגרייב הוא מהפנט שנהג לשעבד את קרבונותיו וגרם להם לציית באופן עיוור לכל פקודותיו. בין אותם הקרבונות הייתה בעבר ג'סיקה עצמה. לאחר התלבטות פנימית, ג'סיקה החליטה לעזור לאופ ולחלץ אותה. אך הניסיון לממש את זה גרם לה ליפול למלכודת שהציב לה קילגרייב, על מנת למשוך את תשומת ליבה של ג'סיקה. קילגרייב פקד על אופ שבמקרה והיא תחולץ עליה לרצוח את זוג הוריה. הציון שלנו סדרה ג'סיקה ג'ונס הוא טוב מאוד. הסדרה דפנדרס. חודשים ספורים לאחר אירועי העונה השנייה של הסדרה דרדביל וכחודש לאחר אירועי הסדרה איירון פיסט, דרדביל, ג'סיקה ג'ונס, לוק קייג' ואיירון פיסט מתאחדים כדי להילחם באויב משותף, ארגון היד. היד הם ארגון שעשה עוול לכל ארבעת האנשים הללו, ועכשיו הם מתאחדים כדי לנקום. אנו חייבים להגיד שאם לא ראיתם את הסדרות ג'סיקה ג'ונס, לוק קייג', איירון פיסט ודרדביל, לא תוכלו להבין את הסדרה. אבל הציון שלנו לסדרה דפנדרס הוא מצוין. הסדרה פוקימון. עלילת הסדרה מתמקדת בילד בשם אש קאצ'אם, ועוקבת אחר בתקעותיו בדרכו להגשים את חלום חייו להפוך למאמן הפוקימונים הגדול בכל הזמנים. בדרכו הוא פוגש בחברים חדשים. לאורך הסדרה אש מבקר במקומות רבים, נלחם בקרבות הנקראים קרבות מכון, מנסים לזכות בתגים. איסוף הדגים מקנה לאש את הזכות להשתתף בליגת הפוקימונים. הציון שלנו לסדרה פוקימון הוא מצוין. הסדרה הטיטנים הצעירים. כשאויב דו צבאי מתקיף את העיר וגורם נזק למגדל הטיטנים, רובין מחליט שהחבורה תטוס על טוקיו שביפן כדי לגלות מיהו אדונו של אותו אויב, שניסה להרוס את ביתם. אך רובין אינו מודע לכך שמה שהוא רואה כמשימה כנגד אויב שעדיין לא מודע ליכולות שלו, רואים שאר החבורה כהזדמנות לחופשה. כאשר החבורה מגיעה לטוקיו, נאמר להם שאותו נבל שמחפשים הוא בעצם אגדה, ואינו קיים במציאות. החבורה גם רואה שקבוצת גיבורי על מקומית מצליחה להשמיד את הפשע באזור שלה, בהצלחה רבה. רובין המעורר שמרגיש שמישהו מנסה לשחק איתו מציע לחזור אל מגדל הטיטנים. עכשיו החבורה מצליחה לשכנע אותו לנצל את העובדה שהם נמצאים ביפן כדי לארגן עצמם חופשה קצרה, וכך יוצא הצוות להסתובב בטוקיו כדי ליהנות מהחופשה מהליכים מהפשע, אך ללא ידעתם שישנו מישהו הצופה בהם בחשאי. הציון שלנו הסדרה הטיטנים הצעירים הוא טוב מאוד. הסדרה לוק קייג'. לוק קייג' היה נער שחור ורגיל, אך לאחר שלוק עבר ניסוי, הניסוי השתבש, והעניק לו כוח על אנושי ואור בלתי שביר. לוק קייג' הפר לעבריין נמלט, המנסה לשקם את חייו. בעוד שלאחר שראה את עירו מותקפת על ידי נבלים, הוא החליט להשתמש בכוחו למשהו טוב. הציון שלנו לסדרה לוק קייג' הוא בסדר. אז בפרק הזה שני סדרות קיבלו ציון מצוין. שני סדרות קיבלו טוב מאוד, ושני סדרות קיבלו בסדר. אם אתם רוצים סדרה שלא הכנסנו בסרטון, כתבו לנו תגובות למטה, כדי שנצפה בה ואולי תקראת בפרקים הבאים. אז בסדר גובלינים, אני הייתי רואי, וזה הסרטון שלי להיום. מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון. אז יאללה ביי גובלינים.